צופות וצופים יקרים, ברוכים השבים לערוץ היוטיוב של מגזין פלאגמג. זהו המדריך לרכב פלאגין, למה זה טוב, למי זה מתאים ומה זה בכלל. אז לפני שנתחיל במדריך עצמו, בואו נדבר לכמה שניות על מה זה בכלל פלאגין ומה ההיסטוריה של זה. הרעיון הזה קיים כבר די הרבה שנים, כאשר הראשונה שיישמה אותו בצורה ממש מסחרית מלאה הייתה רנו, עם הרנו קנגו שהושקע בתחילת שנות ה-2000 ואפשרה נסיעה על חשמל לאורך קילומטראז' מסוים לצד נסיעה על דלק לאורך קילומטראז' נוסף. זה קצת מצחיק לומר, אבל הטווח של אותה קנגו עמד על סביב ה-150 קילומטר בסך הכל, וזה בעצם היה היישום המסחרי הראשון בקנה מידה די נורמלי של רכב פלאגין. הניסוי הזה לא כל כך צלח בסופו של דבר, אבל כן כמובן בארצות הברית, איך לא? סדנאות למיניהן התחילו לקחת טויוטה פריוס שהיו נפוצות מאוד באמריקה באותה תקופה ולהתקין עליהם במקום הסוללה שהייתה קיימת כסוללה היברידית במימדים של נאמר קילוואט שעה בודד או קילוואט שעה נקודה משהו, סוללות הרבה יותר גדולות שאפשרו נסיעה על חשמל בלבד, אבל חייבו חיבור למקור חשמל חיצוני. החיבור הזה היה צריך להתבצע על ידי שקע בקיר או על ידי עמדת טעינה, שכמובן בזמנו לא היו מאוד נפוצות, כי אנחנו מדברים בערך על אמצע שנות ה-2000. אבל הרעיון הזה החל גם לזלוג לכיוון של יצרניות רכב גדולות, כשביניהן ניתן למנות שתיים עיקריות. הראשונה היא ג'נרל מוטורס, שהודיעה בערך באותה תקופה שהיא מתכננת לייצר רכב פלאגין, תוכניות שלה בסוף נגנזו. היום יש להם כל מיני רכבים, אבל היום זה לא מעניין אותנו, כי בנקודה הזו אנחנו מדברים קצת על מה זה בכלל ומאיפה זה הגיע. החברה הבאה שעלה לה הרעיון לפתח רכב פלאגין ולקחת את אותו רעיון שהסדנאות האמריקאיות היו עושות ולייצר משהו בקנה מידה מסחרי, הייתה, איך לא, טויוטה. טויוטה השיקה בשנת 2011 את הפריוס פלאגין בדור הראשון שלה, שיכול להיות שאתם מכירים ממבחן שאנחנו ערכנו לה, כי לנו יש רכב כזה בפלאגמג. הפריוס פלאגין היא לא הדגם הנמכר ביותר בגזרת הפלאגין, כמו שאתם עלולים לחשוב, אלא דווקא לאורך ההיסטוריה מי שהיה הכי נמכר הוא המיצובישי אאוטלנדר בכלל. אבל הפריוס פלאגין נתפסה ברחבי הרבה מקומות בעולם, בעצם כרכב פלאגין לכל דבר ועניין. כמובן שבארץ אנחנו לא ראינו את זה קורה, והפריוס פלאגין שנמכרה כאן נמכרה במחירים מאוד מאוד גבוהים, עד שהיבואן עצר את המחירות שלה בתחילת שנת 2022. נכון להיום, טכנולוגיית הפלאגין מאוד מאוד מבוקשת בקרב רוכשי רכב, בעיקר בגלל עלויות דלק מאוד גבוהות ובגלל אפשרות של לנסוע על חשמל בלבד למרחקים קצרים יחסית. לצורך הוידאו שאנחנו בעצם התכנסנו כאן לשמו, שהוא המדריך לרכבי פלאגין, לקחנו את ה-MG EHS, שנכון לזמן הצילום היא אחד מדגמי הפלאגין הכי נמכרים ומוכרים בישראל. אז מאיפה בעצם מתחילים בכל הנוגע לרכב פלאגין? ובכן, נתחיל מלהסביר שרכב פלאגין הוא סוג של שלוחה של רכבים היברידיים. ההבדל בינו ובין רכבים היברידיים על כל סוגיהם הוא בעובדה שרכב פלאגין מצריך חיבור מתח חיצוני בשביל לטעון את הסוללה. פרט לכך, מדובר ברכב דומה מאוד למנגנון היברידי, כאשר, כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו פה מנוע בנזין לכל דבר ועניין. במקרה של הרכב הזה יש לנו מנוע בנזין של 1500 סמ"ק מודגש טורבו עם גיר 10 מהירויות שמחולקות חלקן למנוע בנזין וחלקן למנוע חשמלי. המנוע החשמלי נמצא פה, מנוע בנזין נמצא פה, שניהם מניעים את הגלגלים הקדמיים, כאשר יש גם דגמי רכבי פלאגין שבהם המנוע החשמלי יכול או להניע את הגלגלים האחוריים, או שישנו מנוע חשמלי נוסף שמניע גם את הגלגלים האחוריים, ויש את זה שפה שמניע גם את הגלגלים הקדמיים. הווריאציות פה הן אינספור. אפשר לשים פה איזה מנוע מפלצתי של 4000 סמ"ק בתצורה של V8 עם שני טורבו, ואפשר כמו בפריוס לשים פה מנוע קטן ומסכן של 1800 סמ"ק בלי שום טורבו עם הספק כולל של 90 כוח סוס. בסופו של דבר, רכב פלאגין עובד במשולב גם עם מערכת הבנזין, אבל לא כל רכב פלאגין יהיה חסכוני כמו שהייתם חושבים שהוא יהיה חסכוני ברגע שמשתמשים בו כרכב היברידי ללא טעינה מבחוץ, ועל כך אנחנו נדבר עוד מעט. אחרי שעברנו לנושא של המנוע שהוא די סטנדרטי ברכבי פלאגין וברכבים היברידיים, והבנו שהמנוע הוא אותו מנוע בנזין שאנחנו מכירים ימים ימימה,
בואו נדבר על המערכת החשמלית. ברכב פלאגין, בנוסף למנוע בנזין, וכמו שאמרנו למנועים החשמליים, ישנה סוללה שמאפשרת לרכב לנסוע טווח מסוים על חשמל בלבד. הגודל של הסוללה הזאת נמדד בקילוואט שעה, או בראשי התיבות, קוט"ש, שאני מעדיף לקרוא לזה קילוואט שעה. הסוללות שנמצאות ברכבי פלאגין מגיעות בדרך כלל בגדלים של בין 8 לסביב ה-20 קילוואט שעה, כאשר הטכנולוגיה הזאת הולכת ומתפתחת, וכבר כשאתם צופים, יש רכבי פלאגין שמגיעים עם סוללות אפילו יותר גדולות. אבל נכון לזמן הצילום בשנת 2022, הטווח פלוס מינוס כולל הרכבים שאנחנו בחנו נע בין אזור ה-12-13 ועד 18-19. רכב פלאגין מצריך, כמו שאמרנו, טעינה ממקור מתח חיצוני, והטעינה הזאת מתבצעת באמצעות שקע טעינה שנמצא כאן. בניגוד לרכבים חשמליים שא' תומכים בטעינה מהירה וב' מצריכים תשתית קצת יותר טובה בשביל לטעון את הרכב בפרקי זמן סבירי, רכב פלאגין לא מחייב מאיתנו תשתית ממש רצינית. יש מעט רכבי פלאגין שאנחנו יכולים לחבר בחיבור ישיר לשקע בהתאם למגבלות של רשות החשמל. אפשר להשתמש בשקע כוח, אפשר להשתמש בעמדת טעינה, כל אחת מהאופציות פתוחה כמובן בהתאם לאופן שימוש שלכם ולמה שאתם מחליטים לעשות. טעינה של רכב פלאגין באופן ממוצע יכולה לקחת בין 5 שעות במקרה ממש טוב 2.5-3. שוב, בהתאם לרכב, בהתאם לתשתית, בהתאם למה שיש לכם בבית. זה לא כזה סיפור כמו שזה נשמע, ואחד הדברים שאני הכי אוהב בכל הנושא של רכבי פלאגין, הוא שאם כבר יש לכם אחד כזה, ויש לכם כבר את התשתית עם עמדת הטעינה, אתם בעיקרון מוכנים כבר לעבור לרכב חשמלי מלא ביום מן הימים, כשתחליטו שזה הזמן המתאים. בדרך כלל, רכב פלאגין ממוצע יוכל לספק לנו טווח של סביב ה-50 קילומטרים, כמו למשל במקרה של ה-MG הזאת, כאשר יש רכבים שמספקים קצת פחות מכך, וכמובן שיש רכבים שמספקים גם קצת יותר מכך, כמו למשל הטויוטה RAV4 שבחנו בעבר בגרסת הפלאגין שלה. כמו בכל מצב שבו יש שימוש בחשמל, גם במקרה הזה, השימוש בחשמל של הרכב מושפע מאופן הנהיגה ומאיזה דברים עובדים בתוכו באותו רגע. כך למשל שאם אתם ממש תחרעו אותו כשהוא על המצב החשמלי, ותיסעו עם מזגן דלוק ותצאו מכל רמזור בכל הכוח, כנראה שאתם לא תגיעו למה שהיצרן אומר שאפשר להגיע, ומצד שני, בשימוש נכון בהחלט אפשר להגיע לשם. רכבי פלאגין בנוסף לכך גם מצוידים באותה מערכת רגנרציה שקיימת בכל סוגי העיני האלטרנטיבי, החל מההיברידי ועד לחשמלי. במקרה של הרכב שנמצא פה לפנינו שזה ה-MGHS, למשל, יש לו רק דרגה אחת של רגנרציה שאיתה הוא מגיע מהיצרן, אבל יש לפעמים מקרים בהם יש דרגה אחת נוספת או מספר דרגות. שוב, הכל תלוי ברכב שבו אתם בוחרים. ישנה שאלה שנשאלת הרבה פעמים בהקשר של רכבי פלאגין, והיא האם הרכב הזה יהיה חסכוני באותה מידה גם בלי לטעון אותו כל הזמן. אז התשובה במרבית המקרים המוחלטת היא שלא. והסיבה לכך היא שברגע שיש לנו פה את הסוללה הזאת שמצריכה טעינה ממקור חיצוני, אנחנו יכולים לעשות בה שימוש למרחק מסוים, שבעצם זה הרעיון המקורי מאחורי הרכב. כשפיתחו רכבי פלאגין בפעמים הראשונות, המחשבה הייתה שהבן אדם הממוצע נוסע כמה עשרות קילומטרים לכיוון לכל היותר, וברגע שהוא יוכל לעשות שימוש בחשמל בלבד לאורך המרחקים האלה, זה יצמצם באופן משמעותי את צריכת הדלק, וזה באמת המצב. אבל רכב פלאגין לא מתוכנן מיסודו להיות רכב סופר חסכוני, כמו למשל, ניתן את הדוגמה של הטויוטה פריוס. במקרה של ה-EHS ובמקרה של כמעט כל רכבי הפלאגין שבחנו, מערכת הפלאגין פה על מנת לספק נסיעה יומיומית על חשמל בלבד, ולא על מנת לאפשר לכל הרכב כולו להיות חסכוני בדלק ככל הניתן. לכן, במסגרת מגזין פלאגמג, אנחנו משתמשים במושג שימוש נכון ברכב פלאגין. הכוונה לשימוש נכון ברכב פלאגין היא שהטווח נסועה היומי שלכם נע פלוס מינוס סביב הטווח החשמלי של הרכב. כלומר, אם למשל אתם נוסעים 30 קילומטר הלוך ושוב לעבודה, יש לכם אפשרות להתקין עמדת טעינה בבית, רכב פלאגין יהיה ממש מושלם במצב כזה, כי אתם בעצם מסיימים כל יום של נסיעה הלוך ושוב, עם אפילו מעט עודף בסוללה. מצד שני, אם אתם נוסעים 100 קילומטר לכיוון, פלאגין קצת פחות יתאים פה, במיוחד אם יש לכם נקודת טעינה רק בבית, כי אז בעצם מתוך 200 קילומטר שאתם נוסעים, 50 תעשו על חשמל בלבד, אבל את השאר אתם תעשו במצב היברידי, ואז הרכב לא יהיה חסכוני באותה מידה, פשוט כי הוא כן יצרוך בנזין. מצבים שהם נמצאים קצת יותר בתחום האפור, הם סיטואציה שבה למשל הנסועה היומית היא 120 קילומטר, אבל יש לכם עמדת טעינה גם בצד המוצא, בנקודה שאליה בעצם אתם נוסעים. מישהו שנוסע 60 קילומטר לכיוון לעבודה, ויש לו בעבודה עמדת טעינה, אז מתוך 120 קילומטר נסיעה ביום,
100 הוא יעשה על חשמל בלבד. זאת כבר נקודה שבה אתם באמת צריכים לעשות שיעורי בית ולהבין האם לרכוש רכב פלאגין והאם להיכנס לכל העניין של עמדת טעינה יהפוך את זה לאטרקטיבי גם אם אתם נוסעים ביום מרחק של 20 קילומטר במצב היברידי. דבר שהוא מאוד חשוב בנושא של רכבי פלאגין הוא שמי שנוסע הרבה מאוד ביום רכב כזה פשוט לא מתאים לו. עם כל הצער שבדבר, אנשים שעושים 250, 300, 400 קילומטר ביום, ולמעשה מי שנוסע באופן עקבי קילומטראז' הרבה יותר גבוה ממה שהמערכת החשמלית פה יכולה לתת, הופך את האופציה הזאת ללא אטרקטיבית בשבילו, כי הוא ישלם הרבה יותר מאשר על רכב היברידי מקביל מצד אחד, ומצד שני גם צריכת הדלק שלו תהיה הרבה יותר גבוהה. לעומת זאת, כמו שאמרנו, כל מי שנוסע במהלך היום טווח שמתאפשר במסגרת הסוללה על טעינה אחת, או מתחת אליו, או שיש לו גם עמדת טעינה בנקודת המוצא שאליה הוא נוסע, ואז הוא בעצם יכול לנסוע כל הדרך על חשמל בלבד, לחבר את הרכב בעבודה ולחזור חזרה על חשמל בלבד, זה מצב פנטסטי. דבר נוסף שחשוב לציין, אין נכון לזמן הצילום הזה כמעט רכבי פלאגין שיש להם אופציה של טעינה מהירה. יוצא מן הכלל הוא המיצובישי אאוטלנדר, וישנו דגם של לנד רובר שאמור מתישהו להגיע לארץ שגם הוא יאפשר טעינה מהירה. אבל כסטנדרט קחו בחשבון שטעינה מהירה ברכבים מהסוג הזה לא אפשרית, ולכן צריך לדעת ולהתארגן בהתאם בכל נושא הטעינה. יחד עם זאת, שימוש בעמדות טעינה ציבוריות רגילות מתאפשר פה בצורה הכי פשוטה שבעולם, באמצעות כבל שהוא טייפ 2 משני צדדיו. לפעמים מקבלים את הכבל הזה עם הרכב, לפעמים צריך לרכוש בנפרד. אם אתם צריכים להבין בדיוק במה מדובר, תוכלו למצוא בתיאור או בחלונית שנפתחת כרגע קישור למדריך של סוגי הכבלים לרכב חשמלי, ובתוכו גם תוכלו למצוא קישור לרכישה של סוג הכבל הספציפי מכל מיני מקומות שיש כמו eBay, אלי-אקספרס, אמזון וכך הלאה. 3 דברים נוספים שחשוב לנו לציין על רכבי פלאגין. הנושא הראשון הוא נושא הקרינה. כמו ברכבים היברידיים וכמו ברכבים חשמליים, גם כאן ישנה הטענה הזאת שרכבי פלאגין גורמים לאיזושהי קרינה שעלולה להיות מסכנת. בתחום הזה, מה שאנחנו יודעים להגיד לכם הוא שכיום, בדומה לטלפונים סלולריים, אין שום הוכחה לכך שהקרינה שהסוללה פה פולטת גורמת לאיזשהו נזק בריאותי באיזשהו אופן, בדיוק כמו שאין הוכחה לזה לא ברכבים היברידיים ולא ברכבים חשמליים. הנושא השני שרצינו לציין הוא סוג של ניפוץ מיתוס, והמיתוס הזה עוסק בכל נושא הטיפולים לרכב. הרבה פעמים בנוגע לרכבי פלאגין נשמעת טענה מאוד לא נכונה לפיה רכב פלאגין מצריך טיפולים כפולים. הטענה הזאת פשוט לא נכונה. אני לא יודע איזה גורמים משתמשים בטענה הזאת, לפעמים זה סתם אנשים שלא מבינים, לפעמים זה אנשי מחירות שפשוט אין להם מה למכור, אז מנסים להניע אתכם מלקנות רכב פלאגין. אין פה שום החזקה שהיא הרבה יותר יקרה מרכב בנזין רגיל והופכת את הטיפולים לכפולים. הסוללה והמערכת החשמלית של הרכב, בדיוק כמו ברכב היברידי ובדיוק כמו ברכב חשמלי לחלוטין, לא מצריכות כמעט שום תחזוקה. הנושא היחיד שבאמת יש צורך לשים עליו דגש, הוא נושא של מסנן של הסוללה. לא בכל רכב פלאגין יש את המסנן הזה אפילו, לפעמים זאת פשוט רשת שצריך להוציא ולנקות פיזית עם קומפרסור במהלך הטיפול, לפעמים מדובר ממש במסנן פיזי שצריך להחליף. בכל מקרה, לא רק שאין פה עלויות החזקה כפולות, אלא שמדובר פה בתוספת שהיא זניחה לחלוטין ביחס לרכב בנזין, והיא הופכת לעוד יותר זניחה ברגע שלוקחים את החיסכון בדלק, ובמיוחד אם אנחנו מתחשבים גם בעובדה שיש פה מערכת רגנרציה שלוקחת על עצמה חלק מעומס הבלימה, ואז גם יש פה בנוסף פוטנציאל שבמסגרתו גם החלקים המתבלים שהם למשל הברקסים, הרפידות שלהם, יוכלו להחזיק מעמד זמן רב יותר. הנושא השלישי והאחרון במסגרת המדריך הזה הוא שאם יש לכם שאלות על רכבי פלאגין ואם אתם לא בטוחים האם זה מתאים או לא מתאים לכם, אתם כמובן מוזמנים להיכנס לקבוצת הפייסבוק שלנו שנקראת עוברים לרכב חשמלי ולקבל שם מענה לכל השאלות שלכם בהקשר הזה. אם יצאתם מהמדריך הזה לא בטוחים ב100% האם הרכב הזה מתאים לכם או לא. אז זהו, צופות וצופים יקרים, זה היה מדריך הווידאו למה זה בכלל רכב פלאגין. כל הכישורים לכל הדברים הרלוונטיים שדיברנו עליהם לאורך המבחן, כולל כל הפלטפורמות שבהן פלאגמאג נמצא, תוכלו למצוא בקישור של הווידאו, לצד קישור לפלייליסט שמכיל את כל שאר המדריכים שלנו. תודה רבה שצפיתם ונתראה בווידאו הבא.